הסכם ממון בפני נוטריון. על הנושא הזה אני אדבר היום. שמי מיכאל דקר ואני בעצמי נוטריון, ואני מאמת הרבה מאוד הסכמי ממון שנחתמים מולי על ידי זוגות שעתידים להינשא ולחיות יחד. בעצם מאוד מאוד חשוב להבין שחתימה על הסכם ממון בפני נוטריון חייבת להתבצע לפני שבני הזוג מתחתן וחי ביחד. מהסיבה הפשוטה שברגע שבני הזוג חי ביחד, חוק יחסי ממון יחול עליו. והסכם ממון לרוב יחרוג בצורה כזאת או אחרת מהתנאים והחוקים של חוק יחסי ממון. ולכן, אם זוג רוצה שהסכם ממון יאושר לאחר שהוא מתחתן ולאחר שהוא חי ביחד, הוא יצטרך לקבל אישור של בית משפט על כך. אז אם טרם התחתנתם וטרם חייתם ביחד, ואם אתם רוצים שהסכם הממון שלכם יקבל גושפנקה של חתימה נוטריונית, מה שמחזק את הסכם הממון, כי הנוטריון מחויב להסביר לזוג על מה הוא חותם ולוודא שהוא מבין את כל התנאים של הסכם הממון, אז אתם מוזמנים לפנות לנוטריון בנושא שיאמת את הסכם הממון לפני שאתם מתחתנים וחיים ביחד. תודה רבה על הזמן שלכם. אם יש לכם שאלות נוספות, אל תהססו לפנות אלינו.